יום רביעי, ה-17 לחודש, סיור נוסף במקלט. עדיין המצב פה קטסטרופלי, והוסיפו דברים. אין גישה אל הארון, רק בעזרת הדילוגים. עכשיו רואים את הארון, ועכשיו רואים את הגדר. אין שום בעיה למרבל לסחוב את הקרשים שלו. לדוגמה, הנה אני שולף מפה את הקרשים אחד אחד, אין שום בעיה. ברגע שיפנה השכן הנוסף את הדיקטים, אז הדבר יהיה יותר בקלות. כל הקרשים נמצאים כאן במרחק יד, פשוט קשה לו לשלוף. בנוסף, עדיין זה בלתי אפשרי להסתובב פה. זאת משום שכל החלק התחתון מלא בדברים, זה פשוט מלא בשכבות שלא היו פעם, אין איפה לדרוך. כמו שאפשר לראות, איפה שפינו את הקרשים עדיין אי אפשר לעבור בזכות כל הדברים שהוסיפו שם משפחת בל ומשפחת זרקה. בנוסף, הטענה המגוחכת שכביכול היה אפשר לעבור ללא מדרגות היא מוטעית. זאת משום שהקרשים רובם עדיין מגיעים לתוך המדרגות גם לפני שזזו. חלק גדול מהקרשים עומדים שמה, כמו שניתן לראות. כמו כן, בעזרת הצילום מתחתון ניתן לראות שגם אם היו זזים, המדרגות עדיין חסומות, למשל באמצעות מיטה, באמצעות דיקטים שאי אפשר לדעת מה עוביים. הפתרון הוא לפנות את הכל, אבל את זה הם פשוט לא רוצים לעשות, כי זה נוח להם וזול להם. בנוסף, יש פה מיטה ישנה שהכניסו, והנה רואים את המקום שלנו, את המקום שהיה אמור להיות שלנו, ברילנד וברבל, ואנחנו אחריו, בראון. רק שאי אפשר להגיע לשם, כעת ניתן לראות את זה, בעקבות החסימה שקצת שוחררה. עדיין אי אפשר לראות מה שהיה מתחת לארון ומה שהיה מצדדיו. במקרה, ברגע שיפנו פה את הקרשים, אפשר למשוך אותם אחד אחד ולטפל בסוכה. אין עם זה שום בעיה קשה. הנה, קצת יותר קשה. ברגע שיוסיף את הקרשים האחרים שלו ויזיז ידאג שהשכן האחר יזיז את זה שלו, לא תהיה לו שום בעיה לסחוב. עד כאן נכון להיום. שלום ולהתראות.